יש לנו שתי אפשרויות. מה העולם אומר ומה דרך הבעל שם טוב אומרת. העולם אומר, עולם הפסיכולוגים, שכיוון שהאדם זה הרגש והרגש שלך חייב לבוא לידי ביטוי, אז בבקשה דאגה בלב איש יסחנה. בוא תדבר איתי, בוא תספר. כשאתה הולך לפסיכולוג, מה הפסיכולוג עושה איתך? כן ידידי, מה איתך, מה קורה? ואז אתה אומר לו, תשמע, אני מרגיש לא טוב, מרגיש לחוץ, אני מרגיש אין לי שפה בבית, אני לא יכול לשמוח, לא יודע, משהו מפריע לי. אתה יכול אולי לעזור לי? אומר לו הפסיכולוג היקר, בוא, תספר לי איפה נולדת. כבר בן 50, תספר לי איפה נולדת. איפה נולדתי? ואז הוא מתחיל לספר לו, נולדתי. איך אבא שלך התייחס אליך? אתה חטפת מכות? עם חגורה או בלי? בקיצור, מה הרגשת כלפי אבא שלך? מה הרגשתי? ואז הוא נותן לך, מה הרגשת? הרגשת שאתה כאוב? האם הרגשת שאתה שונא אותו? הרגשת עצבות? ואז אתה אומר, כן, הייתי עצוב, הייתי כאוב, הייתי שבור, הייתי מנופץ, הייתי שבר כלי. יופי, יופי, עוד, עוד. עכשיו בוא נעבור לאמא שלך. מה אמא שלך עשתה? מה היא זרקה עליך? ואז הוא מספר שהוא עבר ככה וככה. מה הרגשת? שימו לב. ואז הוא מתחיל לספר מה הוא הרגיש. אחר כך מה הרגשת עם חברים שלך? אחרי שעה, טוב, אני רואה שעבר שעה. אנחנו נצטרך לקבוע פגישה נוספת, הגענו בסך הכל עד גיל 3, אתה בן 50, יש לנו עוד 47 שנים. בקיצור, מה השיטה? תדבר. שאלתי, האם הדיבור ניקה את הנפש או לא ניקה את הנפש? האם זה שדיברתי, זהו, עכשיו זה התנקה לגמרי או לא? אבל עובדה שהוא אומר שהוא עכשיו מרגיש הקלה. התשובה היא, נכון, לדבר זה בהחלט הקלה. בהחלט. עצם זה שדיברת ומישהו שמע אותך ונתן לך אפשרות לבטא את הרגשות שלך, כבר הוא קל מעליך. זה שחררת משהו, אבל זה לא פתרון עד הסוף. רוצים לשמוע למה זה לא פתרון עד הסוף? מכמה סיבות, אבל אני אתן לכם את הסיבה היותר פנימית. בואו תשמעו טוב טוב למה זה לא פתרון עד הסוף. אני יכול לשאול שאלה? כשהגיעו אליך הפחדים, מי נתן לך בשעתו, בזמנו, את הפחדים האלה? מי הכניס לך אותם? השם. כשנכנסה לך השנאה לאותו חבר, מי הכניס לך את השנאה הזאת? השם. כשהגעת לגיל 15 והיה לך תאוות, מי נתן לך את התאוות האלה? מי עורר אותם אצלך? השם. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. כשהשם מביא לך פחדים, שנאה ותאוות, האם זה כדי שאתה תלך בגיל 50 לפסיכולוג ותשחרר את זה אצלו? האם זה הייתה המטרה? השם נותן לבן אדם שנאה, נותן לו פחדים, נותן לו תאוות כדי שתלך לפסיכולוג ותשחרר את זה אצלו? תגיד לי, אתה נורמלי? לא. מה עשית? השם מביא לך פחד, במקום לחפש את השם בתוך הפחד, הוא הלך לפסיכולוג ושחרר את זה. מה הוא עשה בעצם? עקף את הבורא עולם. אני הבאתי לך פחד כדי שתתקשר אליי דרך הפחד. איך מתקשרים אל השם? כשיש לך פחד, מה עושים? אומר הבעל שם טוב הקדוש, בואו תשמעו מה אומר הבעל שם טוב, מה זה ביטוי לרגשות בדרך הבעל שם טוב.
בא לך פחד? אומר הבעל שם טוב, בוא בוא, תפוס את הפחד, תפוס אותו! תמצא שם את השם, זה השם מביא לך את זה. אבא, תזכה אותי ללמוד מהפחד שיש לי, שככה אזכה לפחד ממך. יש לך שנאה? אבא, תזכה אותי ללמוד שהשנאה שיש לי זה שנאה. אתה מבטא את זה שנאה, אבל אתה לומד מזה. כדי שאלמד מזה שזה אני בלעדיך, שככה אזכה לסנוע את העברות של התורה, שככה אזכה להתחבר אליך, להבין שאהבת ישראל יש רק ממך. יש לך תאוות. מה עושים עם תאוות? לא מדברים על זה. תדבר. עם מי? עם מי? עם חבר טוב לעבודת השם, ושם תקבל הכוונה איך מהתאוות להתחבר לאבא. אבא, תזכה אותי ללמוד מהתאוות שיש לי, שככה אזכה לאהוב אותך. תעלה את זה לאהבת השם. אז אתה לוקח את הרגשות, אתה צריך לתת לזה ביטוי. ומה הביטוי האמיתי? למצוא ברגשות את השם. הבנתם? אבל אם לא מצאת את השם, רק הלכת ושחררת את זה אצל פסיכולוג, אין בעיה, אומר הקדוש ברוך הוא, מתוקי, אתה לא תעקוף אותי. אתה שחררת אצלו פחד, אני עכשיו אביא לך 10 פחדים. נראה אם אתה עכשיו תלך בשביל 10 לפסיכולוג הזה. הוא הוציא לך אחד, אני אביא לך 15. כמו הצפרדע. נתנו מכה לצפרדע, ועם התיזה נחילים נחילים. מה, אתה מנסה לעקוף אותי? אני הבאתי לך את הרגשות האלה, את הרגשות השם הביא כדי שנתחבר אליו, לא כדי שנשחרר את זה אצל איזה פסיכולוג. אז נכון שזה מקל, אבל זה לא ירפא לך לגמרי, כי השם שוב יקרא לך. וביתר שאת, כי הוא לא מוכן לוותר עליך, הוא רוצה אותך קשור אליו.